שלום וברכה מוריי ורבותיי, ימי בין המצרים ואנחנו מדברים הרבה על אהבת ישראל, אבל ישנו זן נדיר מאוד, אבל קיים בכל מקום, בכל משפחה ובכל קהילה, כמעט ללא יוצא מן הכלל. אותו זן שפשוט אוהב שאתה רב איתו, אותו זן שלא יכול לראות אותך שקט על שמריך, אותו זן שלא מסוגל לכעוס ולצעוק ולהתעצבן ולראות איך אתה נשאר שלב נפש. אתה פשוט רואה עד כמה הוא סובל מכך שאתה רגוע. מה קורה בכאלו מצבים? ומה קורה כאשר מדובר בבן הזוג? ומה קורה כאשר מדובר באחד מההורים? כאשר לפנינו ניצבת המצווה הגדולה והעצומה של כבד את אביך ואת אמך. שימו לב טוב מוריי ורבותיי ליסוד חשוב. אם חבר מבקש ממך להכין לו כוס נס קפה מתוק, הוא אוהב את זה עם 5 כפיות סוכר. הרי שהמצווה שלך להעניק לו 5 כפיות סוכר. אם הוא מבקש ממך להכניס ולבזוק מלח או לימון לאותו כוס נס קפה, ואתה מתפלא ושואל מה ההיגיון, הוא אומר לך, כך נהגו אבותיי ואבות אבותיי מדורי דורות. הרי שברגע זה ואילך, המצווה שלך היא להגיש לו כוס נס קפה חמוץ או מלוח. ואם הוא אוהב את זה חריף, אתה אמור להגיש לו את זה חריף. כלומר, אם חבר שלך אוהב את המילים החריפות החמוצות או המלוכות, הרי שברגע זה ואילך, זו המצווה שלך. גם אם אתה לא באמת כועס, גם אם אתה לא באמת מתעצבן, אם אתה יודע שהחבר הזה אוהב לשמוע אותך עם טונים גבוהים יותר, אוהב לשמוע אותך עם מילים חביבות פחות, תנסה עד כמה שאפשר לא להוציא דבר שקר, לשון הרע או ביזיון מפיך, אבל תעשה הכל בכדי להגיד לו בפנים את מה שהוא באמת אוהב לשמוע. זו מלחמה אישית די קשה, כי אנחנו צריכים להיות כאן בין שבור חבית לשמור ינה. מצד אחד לא לעבור עבירות, אך מצד שני לרצות את האדם שרוצה לשמוע מילים שהן כביכול עבירה. אבל אם לא היית ראוי לכך, הקדוש ברוך הוא לא היה מעמיד אותך בניסיון הזה. אם עמדת בכזה ניסיון, זה אומר שאתה יכול למצוא את המשפטים הנכונים, שמצד אחד לא יהיו אסורים, אך מצד שני יהיו מספיק בוטים וקשים בכדי לגרום לחבר, לבן הזוג, או אפילו במקרה הצורך להורה, להיות רגוע ושלב ושמח, כי הוא הצליח סוף סוף להכעיס אותך. למתקדמים בלבד, לאחר מחשבה רבה והתייעצות עם דעת תורה, ניתן ללכת בדרך זו ולזכות במצוות אהבת ישראל שלמה. ברוכים תהיו.